אוקיי. יאללה. ניר גבר, מוצא שבת, הופעה במוקים. יופי. יפה מאוד. אותה. את מכירה אותו? ספרי לנו עליו. אנחנו מכירים אותך בתור שכן. עשר. ניר גבר, המלך של השכונה. או, תמשיכי, אביב. וגם ג'חנו. ניר גבר, הוא המלך של השכונה. איך השירים שהוא עושה? עשר, והמלך של השכונה. ואיפה הופעה? במוצאי שבת? במוקי. נכון. המוכתר של השכונה. אמן.